ולגבי לימוד התורה, במה להתחיל? ברכות. ברכות. שהוא מסר ברכות בדף למדי עמוד א', הולך אצל חכם מעיקרא, וילמדנו ברכות. רואים שחכמים מלמדים את הלשון, הולך אצל חכם מעיקרא, זאת אומרת שהוא צריך מהעיקר, מההתחלה, בהתחלה וילמדנו ברכות. רואים שחכמים מדגישים את הלשון הזאת, צריך לדקדק בלישנת החכמים, בלשון של חכמים בשביל להבין, שהולך אצל חכם מעיקרא זה בשביל שאדם יבין שמההתחלה, אם כבר ללמוד, שמיד ללמוד ברכות. כלומר, נלחות ברכות וילחות שבת. זה מיד ללמד אותו. אתם מתחזקים, ללחות ברכות, שמיד, מיד, מיד, איך שהוא כבר מתחיל להתקרב, מיד אומרים לו, תשים לב, אתה אוכל, אתה שותה, מיד תברך. אל תגזול הקדוש ברוך הוא.